כן, בואו נראה את התרגיל הזה. קודם נזכיר נתון לנו, כי הציור פה הוא עם תוספות כבר שקשורות לפתרון. אז בואו נראה מתוך הסרטוט הזה מה נתון לנו. יש לנו מעגל, אוקיי, ויש פה שני משיקים, AB ו-AC או AG, אותו דבר. זה המשיק הזה, וזה משיקים למעגל. שניהם יוצאים מנקודה A. כמו כן, המשיק הזה, AB, מאונח למשיק הזה, AG. כלומר, זווית A, 90 מעלות. נתון נוסף, שהישר הזה, DG, מאונח ל-AG. כלומר, זווית G, 90 מעלות. צריך למצוא את זוויות המשולש DFE, המשולש הזה. בואו נראה איך עושים. זה נראה לכאורה מסובך, אבל בעזרת השלמה של כמה קווים ואחר כך משחק עם זוויות, אנחנו נגיע לזוויות האלה. אני משלים פה את הישר הזה ואת הישר הזה. ולמה? אני אזכיר עכשיו נתון שלא הזכרתי בהתחלה. אומרים שהישר הזה DA עובר דרך מרכז המעגל, כן? DA עובר דרך מרכז המעגל. זה אומר ש-DH הוא קוטר, DH קוטר המעגל. אני לא יודע איפה המרכז, אני יודע ש-DH זה הקוטר, כי מטר במעגל שעובר דרך מרכז המעגל הוא קוטר. DH הוא קוטר, ולכן כאשר אני מוסיף את הבנייה הזו BH ו-BD וגם את הבנייה הזו EH שהיא לא קיימת לנו בסרטוט המקורי, אני בעצם בניתי שתי זוויות היקפיות, אחת, שתיים, שתי זוויות היקפיות שמה? שנשענות על קוטר. ומה אנחנו יודעים על זווית היקפית הנשענת על קוטר? זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. משום כך, זווית B שווה 90 מעלות, וגם הזווית הזו, DEH, שווה 90 מעלות. אוקיי, זווית היקפית הנשענת על קוטר. עכשיו אני אוכיח, זווית A1, הזווית הזו, שווה לזווית הזו. אם הן שוות, אז כמובן שכל אחת מהן שווה 45 מעלות. כן, כי זווית A 90, אלה מונחים, 90 לחלק ל-2, 45. ולמה הן שוות? למה זו וזו שוות? אשמח המשפט שאומר, קטע שמחבר מרכז מעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. כלומר, יש לנו פה ישר שעובר דרך מרכז המעגל אל נקודה שיוצאים ממנה שני משיקים, ולכן הוא חוצה את הזווית שבין שני המשיקים. זו הזווית שבין שני המשיקים, ולכן הישר הזה שאנחנו יודעים שהוא עובר דרך מרכז המעגל, חוצה את זווית A. חוצה את זווית A, זאת אומרת זו 45 וזו 45, כי זווית A כולה שווה 90 מעלות. אז בואו נרשום פה 45, פה 45. עכשיו אני אסתכל על המשולש הזה, A, G, D. רואים אותו A, G, D. זו ראינו שהיא שווה 45 מעלות. זווית G נתון לנו שהיא שווה 90 מעלות. הישרים האלה מאונחים. מאונחים, אז זו 90 מעלות. אז אם נעשה סכום זוויות במשולש הזה, A, G, D, אנחנו נגיע לזה שהזווית הזו שווה 45. 90 ועוד 45, או יותר נכון 180, פחות 90, פחות 45, שווה 45, סכום זוויות במשולש הוא 180, ולכן הזווית הזו 45 מעלות. עכשיו תראו, אתם רוצים להמשיך בשאלה הזו ולמצוא את הפתרון, תתחילו לשחק עם זוויות היקפיות שנשענות על אותו מטר, ותתחילו לרשום את זה, כי זה לא תרגיל שאפשר להגיע למטרה ישר, אלא משחקים, זזים בין משולשים, ואז לאט לאט התמונה הולכת ונרקמת. כן? לאט לאט התמונה הולכת נרקמת, ואז פתאום אנחנו מוצאים איזה את הכיוון.
אבל יש פה הרבה זוויות היקפיות, נשענות על אותם מיתרים, נתחיל לרשום פה, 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 ואז הכל מתמלא. זה מה שאני הולך לעשות עכשיו. הגעתי לזו 45, זו 45, זו 45, בואו נראה, וזו 90, זו 90, בואו נראה איך אני מתקדם מפה. תסתכלו, הזווית הזו שמצאנו אותה עכשיו, זווית D הזו, 45 מעלות, היא נשענת על מיתר EH, כן? תסתכלו, יוצאת EDH, נשענת על מיתר EH. אני רואה שגם מפה יוצאת עוד זווית היקפית, תעמדו על אותה נקודה ותראו, יוצאת זווית היקפית גם לאותה נקודה. פשוט שאתם משחקים ככה, תמיד תראו אם יוצאת עוד קרן מאותה נקודה. ולכן הזווית הזו, זווית HBE, היא זווית היקפית שגם היא נשענת על מיתר EH. וזוויות היקפיות הנשענות על אותו מיתר שוות ביניהן. זו נשענת על מיתר EH והיא שווה 45 מעלות, וזו נשענת על EH, לכן היא גם תהיה 45 מעלות. זווית B בנינו אותה על מיתר, על קוטר. זווית היקפית על קוטר, היא שווה 90 מעלות, וזו ראינו שהיא 45 מעלות. ולכן הזווית הזו, השנייה, שווה 45. כי זו 45, זו 45, יחד 90. אז יש לנו את הזווית הזו, שווה 45 מעלות. שימו לב, אני ממשיך הלאה, הנה. תראו, זווית הזו שמצאתי עכשיו, DBE, זווית DBE, היא זווית היקפית שנשענת על מיתר DE. מהמיתר DE אני רואה שיוצאת עוד קרן, הנה. DHE. גם על אותו מיתר. זווית היקפית שנשענת על אותו מיתר DE. DHE. נשענת על מיתר DE ולכן היא שווה לזווית ההיקפית הזו. אז זו 45 וגם זו תהיה 45. ככה תמשיכו ותראו מה אתם יכולים למצוא ולהתקדם הלאה. אני מבחינתי פה עצרתי שרשמתי פה את כל המספרים בוורוד, 45, 45, 45, 45, 90, 90, פה עצרתי. עכשיו לזווית הזו אני קורא אלפא, זווית BDF. זו אלפא. ועוד פעם אותו משחק, שימו לב. אני רואה שמפה הזווית הזו היא זווית היקפית, אלפא, נשענת על מיתר BH. מהנקודות האלה אני רואה שיוצאות עוד קרניים. אז שימו לב, BEH. BEH. גם נשענת על מיתר BH. ולכן היא שווה לזווית ההיקפית שנשענת על אותו מיתר. כלומר, גם היא שווה אלפא. ועוד פעם אני ממשיך. זו זווית 90 מעלות, זו אלפא, היא חלק מהזווית של ה-90 מעלות, ולכן הזווית הצמודה לה תהיה 90 פחות אלפא. זו 90 פחות אלפא. ועוד פעם יש לי קטע עם זוויות היקפיות. זו זווית היקפית. על איזה מיתר היא נשענת? על מיתר BD. מיתר BD. ולכן אני מסתכל בנקודות האלה, אני רואה עוד זווית היקפית שיוצאת מהנקודות האלה של המיתר BD, הזווית הזו, DHB. DHB גם זווית היקפית הנשענת על מיתר BD, ולכן היא שווה לזווית ההיקפית הזו, שנשענת גם היא על מיתר BD. אז זו 90 מינוס אלפא, זו 90 מינוס אלפא. יפה. הזווית הצמודה לה זו, זווית HB, הזווית הזו, היא משלימה את זו ל-180 מעלות, כי כל זה זווית שטוחה. AHF זה קו ישר, זווית שטוחה. אז אם זו 90 מינוס אלפא, זו 90 פלוס אלפא, כן? 90 מינוס אלפא ועוד 90 פלוס אלפא זה 180 מעלות. ולכן הזווית הזו תהיה 90 פלוס אלפא. אני הולך להתמקד במשולש הזה. יש לי פה 45 מעלות, פה 90 ועוד אלפא, אני רוצה את הזווית הזו, הקטנה הזו, B הקטנה, זווית ABH. שימו לב, זו זווית שנמצאת בין משיק למיתר. בין משיק למיתר. ואיזה משפט קשור לזה? זווית הכלואה בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מיתר. זו הזווית ההיקפית הנשענת על המיתר הזה, על מיתר BH,
ולכן הזווית הקלועה בין המשיק למטר שווה לזווית ההיקפית הזו, היא אלפא, ולכן זו תהיה אלפא. בזה כמעט פתרנו את כל התרגיל את סעיף א', כי יש לי עכשיו משולש שיש לי בו את כל הזוויות, ואני יכול לבנות משוואה, זווית הזו ועוד הזווית הזו ועוד הזווית הזו, כלומר 45 ועוד 90 פלוס אלפא ועוד אלפא שווה 180 מעלות, סכום זוויות במשולש הזה ABH, אלפא 90 פלוס אלפא ו45 מעלות. אם תפתרו את המשוואה הזו אתם תגיעו לתוצאה הזו, הנה אלפא 90 פלוס אלפא ועוד 45, נעביר אגפים, יוצא לנו שאלפא שווה 22.5. אם אלפא שווה 22.5 אני יכול למצוא את כל הזוויות. הזווית הזו במשולש המבוקש שווה 90 פחות אלפא. 90 פחות אלפא זה אומר 90 פחות 22.5, זה 67.5. אוקיי, 67.5. זו 67.5, זו 45, אנחנו הזווית הזאת תשלים אותם ל-180 מעלות, סכום זוויות במשולש הזה. אז 45 ועוד 67.5 זה נותן 135. זו וזו 135 יחד. זו צריכה להשלים אותם ל-180, אז נעשה 180 פחות 135, סליחה רגע, 67.5 ועוד 45, סליחה טעיתי, 67.5 ועוד 45 זה 112.5, זו וזו 112.5, זו צריכה להשלים אותם ל-180 מינוס 180, אני פשוט עושה במחשבון, 67.5, זו שווה 67.5. אז מצאנו את הזוויות המשולש הזה המבוקש, 67.5, 67.5 ו-45 מעלות. אז כמו שראיתם, שיחקנו פה בזוויות היקפיות הנשענות על אותו מטר. התחלנו מהזווית הזו, מתחלקת ל-2, 45, אחר כך זוויות היקפיות הנשענות על אותו מטר, הגענו לכל הזוויות האלה, סימנו את זו אלפא והמשכנו לעשות זוויות הנשענות על אותו מטר, אחר כך זווית הקלועה בין משיק למטר, והגענו למשולש הזה, עשינו בו סכום זוויות במשולש, מוצאים את אלפא, ואם מוצאים את אלפא, אז מוצאים את כל הזוויות במשולש. אז זו שאלה שקצת לא נוח ולא נעים כל כך לכתוב אותה, כי הזווית הזו צריך לכתוב המון, הזווית הזו שווה לזווית הזו שווה לזווית הזו, זו שווה לזו, אבל בלהבין אותה היא לא כל כך קשה, כאילו לשחק בין זוויות ומגיעים לפתרון. עכשיו סעיף ב', צריך להוכיח ש-AF, תכף אני אראה, כן, צריך להוכיח ש-AF זה AF הוא שווה לרדיוס המעגל. אנחנו נעשה את זה בצורה הזו. אני הולך להוכיח שהמשולש הזה, זה לא נראה בציור הזה, חופף למשולש הזה. כן? אני הוכיח קודם כל שהמשולשים האלה חופפים. אני מעביר ממרכז המעגל רדיוס לנקודה B, B לנקודה O, ואני הוכיח שהמשולשים האלה חופפים. איך הם חופפים? בואו נראה. הזווית הזו מצאנו אותה עכשיו, 67.5. זווית F1 היא זווית נגדית, זווית קודקודית, ולכן היא תהיה גם 67.5. כן? 67.5. אז נרשום, F1 שווה 67.5. זווית H2, הזווית הזו, היא, אם תסתכלו בציור הקודם, 90 פלוס אלפא. רואים אותה? 90 פלוס אלפא. או יותר נכון, הזווית הזו שבה אני מתעניין שווה 90 מינוס אלפא. 90 מינוס אלפא זה 90 פחות זו, הזווית הזו. H1 שווה 90 מינוס אלפא. זה שווה 90 פחות 22.5. אלפא שווה 22.5. אז זו שווה 67.5. כן? אז זו 67.5 וזו 67.5. אז הן שוות ביניהן. ולכן המשולש הזה משולש שווה שוקיים. למה? זוויות הבסיס שוות. זוויות הבסיס שוות, משולשים שווה שוקיים. מזה שמשולש שווה שוקיים אני מסיק ש-BF שווה ל-BH, שוקיים שוות.
אני מזכיר לכם, אני רוצה לחפוף את המשולש הזה עם המשולש הזה. אז יש לי צלע, צלע וצלע. עכשיו, בקשר לזווית. זו, אם אתם זוכרים, שווה 90 פלוס אלפא. תסתכלו בסרטוט למעלה. היא שווה 90 פלוס אלפא, 90 ועוד 22 וחצי, זה 112 וחצי. אני רושם פה 112 וחצי. בואו נחשב את הזווית F2. הזווית הצמודה לה זה 67 וחצי. אז 180, כי הם יחד, זו זווית שטוחה, כן? כל זה זווית שטוחה. 180 פחות 67 וחצי, היא גם 112 וחצי. אז יש לנו 112 וחצי בגלל הזווית השטוחה, ופה 112 וחצי גם בגלל הזווית השטוחה. קודם מצאנו שזו 67 וחצי. אז יש לי פה זווית ופה זווית. הלאה, בואו נתקדם. זווית A, כבר ראינו בהתחלה, שווה 45 מעלות. זו הזווית הזו. שווה 45 מעלות. הזווית הזו היא זווית מרכזית. זווית מרכזית שנשענת על מטר BH. ופה יש זווית היקפית, זווית אלפא, היא זווית היקפית הנשענת על אותו מטר. על אותו מטר, אותה קשת, אותו דבר. מה אנחנו יודעים על זווית מרכזית וזווית היקפית שנשענות על אותו מטר? שהזווית המרכזית היא פי 2 מהזווית ההיקפית על אותו מטר או אותה קשת. אז אם הזווית הזו היא פי 2 מזו, היא שווה 2 אלפא. 2 אלפא זה 2 כפול 22 וחצי, זה 45 מעלות. אז יש לנו פה 45 ופה 45, פה 112 וחצי ופה 112 וחצי, ולכן גם הזווית הזו והזווית הזו שוות, כן? אם יש לנו שתי זוויות במשולש, בשני משולשים שוות, אז שלישית גם שווה, כי היא משלימה את השתי האחרות ל-180 מעלות. שתיים שוות במשולש, זה אומר שכל הזוויות במשולש שוות. לא צריך להוכיח שגם הזווית השלישית שווה בתוך המשולש. אז המשולש הזה חופף למשולש הזה, על סמך המשפט, זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. ולמה עשינו את כל זה? כל החפיפה הזו עשינו כדי להוכיח ש-OF שווה ל-AH. OF שווה ל-AH. נקרא לזה X, כי נשברו לי השיניים המהותיות האלה. OF, AH, מעכשיו זה X. ופשוט אני בונה משוואה. תסתכלו. קודם נראה את זה בסרטוט, ואחר כך במשוואה. אני אבטא את FH פעם אחת מהצד שמאל ופעם אחת מצד ימין. FH שווה ל-OH פחות OF. OH פחות OF, כן? הקטע הזה פחות הקטע הזה. ניקח את זה, נמחק את זה, נקבל את זה. אותו דבר מצד ימין. FH שווה ל-AF פחות AH. AF, נסרטט את כל זה, נמחק את זה, נקבל FH, כן? בואו נראה, כתבנו את זה במשוואה. הנה, FH שווה AF מינוס HA שווה AF מינוס X. למה? HA, כמו שאמרנו, שווה ל-OF, זה בחפיפה, ואמרנו שכל אחד מהם שווה X. ומהצד השני, מצד ימין, מצד שמאל, FH שווה OH מינוס OF. בקיצור, זה בחפיפה הוכחנו שהוא שווה לזה, זה שווה לזה כמובן, אז מה אנחנו מסיקים? ש-AF שווה ל-OH, כן? זה שווה לזה, זה שווה לזה, סליחה, X שווה ל-X, ולכן נובע שזה שווה לזה, כן? אם 5 שווה 3 ועוד 2, ו-5 שווה 3 ועוד 2, אז זה וזה שווים, כן? AF ו-OH שווים. AH ו-OF שווים ל-X, כן? אז הוכחנו ש... שמה? שנייה רגע, נראה את זה בסרטוט. ש-AF שווה ל-OH. AH AH שווה
ל-OH. אני אראה שכתבתי את זה נכון. אוקיי. OH, אנחנו יודעים שזה רדיוס, ולכן AF, שהוא שווה ל-OH, שווה לרדיוס. אוקיי, רק אני אבדל שכתבנו את זה נכון, כן. OH שווה ל-AF, כן? כי משניהם הורדנו את החלקים האלה, AF הורדנו את החלק הדומה, ומ-OH הורדנו את זה והראינו שהם שווים, ולכן AF שווה ל-OH. OH, כמו שרואים, הוא יוצא מהמרכז, אל המעגל זה רדיוס, ולכן AF הוא רדיוס במעגל. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני יודע לכם, תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.